הנה, שימו לב, הוא הגיע מכל כך רחוק. מכל כך רחוק? ואתם יודעים איך קוראים לו? איך קוראים לו? מרשמלו. מרשמלו? והוא נראה ממש ככה. גיבור על שקוראים לו מרשמלו. הנה ירדן. דוג. מה, לא? מה פתאום? מה זה דיג? גיבור על... מה, אתם כולכם כחולים. גיבור על עם משקפיים ומניפה? כן, הנה, זה מספיק לשמש. אני חושב שאת ממש מבולבלת. מה, את הולכת לים? מה, לא? מה פתאום? אולי נשים לירדן? לירדן? רגע, ירדן? מה? תראה איזה יופי. אבל דוג. אתה רואה? דוג. הנה, עכשיו תחזיק את המניפה. זה לא מתאים. הבטחנו גיבור על. תראה לי. הוא דומה לסבתא שושנה. מה, ילדים ככה נראה גיבור על אמיתי? נכון שלא. אז את צריכה להוריד את זה ושים לב ירדן, אמרנו שיש לו שרירים ומי יודע מה עוד? גלי? גלימה וגם חי? נכון. דיג, עכשיו נזכרתי איך נראה גיבור על אמיתי. נו איך? הנה, שימו לב, יש לו עיניים כל כך יפות, ממש כמו של הזמר שימי תבורי. עיניים כל כך הנה יפות? ככה, בום. אוי ואבוי. מה? מה פתאום? ירדן, לא ככה? ככה נראה גיבור על? מה? נכון שלא. את חייבת להוריד את זה? דוד, מה את עושה? גם לא זה לא בדקתי. מתאים. ירדן, תקשיב, תראה, תעשה כמוני פיסוק ברגליים. פיסוק? ידיים לצדדים? תעשה שרירים חזק חזק, נבדוק לך את שרירים, השרירים. ירדן? בכל הכוח? מה? מה זה דוג? מה? זה כמו מרגרינה. אוי ואבוי. מה פתאום? הוא מבולבל. בוא ירדן, תעמוד כאן באמצע, תעשה שריר חזק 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 ו... מה קרה? מה זה ירדן? זה כמו טחינה. חינה? אוי ירדנוש, ואבוי. תנסה עכשיו בכל הכוח. בוא נבדוק. חזק חזק חזק. כל הכבוד. ככה זה טוב. אז אתה תעמוד כאן באמצע, ואם נצליח להפוך אותך לגיבור על אמיתי, אני מבטיח לך שתהיה כאן הפתעה שתעוף גבוה גבוה מעל כולם. אז בואו נרים את הידיים ותנו לו המון, אבל המון מחיאות כפיים. אוי ואבוי, היא מדגדגת אותי. זה לא פסקול. אני עכשיו ואני רוצה ששלוט בכם כאן שופט רצה
חושבת שמגיע לו המון מחיאות כפיים לירדן. הוא קצת מתרגש וזה בסדר. שימו לב, איפה מחיאות הכפיים לירדן, גיבור העל שלנו, כל הכבוד. ירדני, תחלק את הפרס הבא לאחד החברים, מי שיושב יפה ומוחא כפיים גבוה גבוה לירדן. כל הכבוד. בוא ירדן. ילדים, יש לי שאלה אליכם. אתם פוחדים מקסמים? לא שמעתי כלום. אתם פוחדים מקסמים? יפה מאוד. אז מה אתם אומרים, שירדן מוכן? מה? ככה נראה קוסם אמיתי? נכון שלא ירדן? אתה רוצה להזמין חבר? ביחד איתך במופע הקסמים, את מי אתה רוצה להזמין? את שרון, מה? תומר טל, עומר טל, סליחה. מי זה עומר טל? תבחר חבר אחר שרוצה, טוב? תכף תקבלו מלא מלא פרסים, רק מי שמצביע ירדן, תראה מי שיושב יפה. ומי שרוצה להיות קוסם ביחד איתך? יעל, תצביעי. גיא אלון. מי זה גיא? תבחר מישהו שרוצה. תראה מישהו שמצביע גבוה וממש רוצה לבוא לכאן. אני ירדן. מי זה עידו? בוא חמוד. אז בוא ניתן לעידו שלנו מחיאות כפיים, ולירדן מופע הקסמים שלנו יוצא לדרך. בבקשה. וידיים למעלה, גבוה, כולם כפיים כפיים, בואו נתעורר. שימו לב, ירדן שלנו חוגג 4. עכשיו הם מוכנים, בואו ניתן להם מחיאות כפיים לירדן ולעידו. בואי, ולחלק להם פרסים. בואו נראה מי יקבל את הקסם המיוחד. ילד וילדה שמרימים את הידיים גבוה, גבוה, כפיים, כפיים. כל הכבוד לך, מצוין. איך שכחתי לספר לכם. שימו לב חמודים, ירדן ועידו, אתמול סיפרתי לדיג שיש לכם היום יום הולדת, אז הוא הלך וכתב לכם פרח, אבל זה לא סתם פרח, זה פרח המשאלות שיכול להגשים כל מה שירדן ועידו רוצים. ירדן ועידו, מה אתם רוצים שיצא מתוך הפרח? מה? פיל. פיל? מה באמת? איך אני אצליח להביא לכאן פיל? שניכם רוצים פיל? פיל אמיתי, מף ארוך ואוזניים גדולות. דוג, איך הוא יצליח לעבור? איך הוא ייכנס? יש לי רעיון דיג. אנחנו נתחיל עם ירדן. בסדר ירדן? מה שאתה צריך לעשות זה דבר כזה. להריח את הפרח האדום, לבקש בלב פיל, ואז הפיל יבוא משם. הוא יצליח לעבור? בטח הוא חמוד. בסדר גמור, אז ירדן תריח את הפרח האדום, תבקש בלב פיל, ובואו נסתכל לשם. יופי. קדימה. נו, הפיל בא. דוג, אני לא רואה שום דבר. אין שם פיל ירדן. אוי ואבוי, אני חושב שהקסם לא הצליח. יש את הפיל. מה? דיג, מה קרה? בטח שהפיל לא יבוא. אולי מה? הפרח נעלם. מה? הפרח נעלם? מה, באמת? היא לא משקרת, הפרח נעלם? באמת? אז רגע,